מי זה גאל אלגבית? לירן. עמית בלטר. תדיבה.
מחדש. כל הכבוד! שי ריקל, אולי לב יקל, למזרן משתי שתיים. עידן רונס ראשון, בר גמן שני, אני סיפר בשלישי, מיטל ארוש. רגע. עידן, אתה! לא! מי עד למה זה קודם? חכה, חכה. עכשיו, עכשיו. רגע, קצ'וק. קצ'וק, רגע. במשקל, עוד פעם. הוא מקום שני. עידן בנץ נשאר בעל גמן שני, גבי סיפר ואתה ארל שלישי. עידן בנץ נשאר בעל גמן שני, גבי סיפר ושלישי, ואתה ארל. רגע. עידן, אתה... לא. מי עד למה זה קודם?